ערב קשה. הערב מסרנו את הבשורה הקשה מכל למשפחותיהם של שמונה לוחמי צה"ל שנפלו בקרבות בעזה. סרן ווסים מחמוד, סגן מפקד פלוגה ושבעה מלוחמיו נפלו לפנות בוקר במהלך התקפה על תל סולטן שברפיח. לשעות הבוקר המוקדמות, עם השלמה של ההתקפה על החלק הצפון-מערבי של השכונה, כוחות חיל רגלים, שריון והנדסה מחטיבה 401 נכנסו בשיירות רכבי קרב משוריינים למרחב על מנת להתייצב בקווי המגע. לפי המידע שבידינו, בשלב זה, באחד הכלים ההנדסיים בשיירה אירע פיצוץ עז שנגרם ככל הנראה מאמצעי חבלה שהוטמן במרחב או כתוצאה מירי של טיל נגד טנקים. בתוך הכלי המשוריין היו שמונת הלוחמים שנהרגו. בעקבות תקרית קשה זו, צוות מומחים של משרד הביטחון וצה"ל יבחן את הרכב המשוריין ואת כל פרטי האירוע עד שנגיע לממצאים. נציגי צה"ל מסרו את הבשורה הקשה למשפחות ונמצאים איתם כעת בשעה קשה זו. לאחר שתושלם מלאכת מסירת ההודעות הרשמיות למשפחות השכולות, נאפשר לפרסם את שמות החללים הנוספים. אנחנו ערים לעובדה שיש גופים ברשתות החברתיות שמפרסמים שמות לפני אישור רשמי של דובר צה"ל. אני מבקש מכם, בשעות הקשות האלה, לשמור על כבודם של הנופלים ולא להפיץ שמות עד להודעה רשמית בנושא. אנא, כבדו את המשפחות השכולות. המחויבות הראשונה שלנו בצה"ל היא אליהן, ולא נסטה מעיקרון זה. כוחות צה"ל מתמקדים בהכרעה של הזרוע הצבאית של החמאס, מתמקדים בפירוק חטיבת רפיח מיכולותיה. הכוחות בשטח אורגים כל יום בלחימה מחבלים רבים, משמידים אמצעי לחימה, משגרים ורקטות, ובכך מונעים את היכולת של חמאס לחזור ולפעול כנגד אזרחי מדינת ישראל כפי שקרה בשבעה באוקטובר. היום קיבלנו תזכורת נוספת כואבת על מחיר המלחמה ועל כך שמאחורי הישגי המלחמה עומדים לוחמים אמיצים, גיבורים, שהיו נכונים להקריב את חייהם למען מדינת ישראל, שהיא הבית המשותף של כולנו. יהודים, דרוזים, בדואים, מוסלמים ונוצרים, כל אזרחי ישראל. הלב שלנו, המחשבות שלנו, נמצאים בשעה קשה זו עם המשפחות.